אוקיי. רגע, את כותבת? כן. מה לכתוב? רק טיפה, זה טיפה מביך כאילו הטקסט, אבל... בסדר. טוב, כששכבנו במיטה, את ואני, אני לא ידעתי, זאת לא אשמתי. על אמצעי מניעה תמיד הקפדנו. כן, את רושמת? כן. על אמצעי מניעה תמיד הקפדנו. אך אבוי מה קרה. מה? אך אבוי מה קרה. רואים קרה. איך שכחנו. לכן אהובתי, יש לי וידוי. לי יש איידס. ולכן גם לך יש איידס. גם לה יש איידס, זונה הזאת. יש אפשרות להשאיר את זה אבל? הלו? לכן אהובתי יש לי וידוי. לי יש איידס. יש די. ולכן גם לך יש איידס. הזונה הזאת. אוקיי, יש אפשרות להשאיר את זה? שהיא מקבלת? הלו? לא, זה מגיע כתוב. אין אפשרות להשאיר את זה? אוקיי. אין איזה ליצן או משהו שיכול להביא לה את זה? רגע, רשמת את שהיא יודעת שיהיה לה איידס? כי זה חשוב לי. בוא אני אקריא לך את כל הברכה. שזכרו אז אני לא יודעת. מה? שזכרו אז אני עוד לא יודע. על אמצעי מניעה, מה? כן, אני מקשיב. על אמצעי מניעה תמיד הקפדנו, אך רואים מה קרה, איך שכחנו, לכן... אהובתי, יש לי וידוי, לי יש איידס, ולכן גם לך יש איידס. אוקיי, זה זונה בסוף. רגע, אין אפשרות להשאיר את זה. לא, אין אפשרות. אבל למה את צוחקת? זה רציני רגע, לגמרי. איך קוראים לך? סליחה, איך קוראים לך? כן? איך קוראים לך? הלו? את יכולה להגיד לי את השם שלך? ליאור? ליאור, את יכולה להסתכל קדימה? את רואה מצלמה? מדברים מערוץ 2, ליאור.